אנשים עובדים כל מה שבחסי למשלמים! בוא נשלם, אלה לא... תגיד ככה, מה אתה אמר? תגיד למה, אני בא. תדבר, תדבר, אני מקליט אותך וידאו, תדבר! כולם ידברו. אנשים עובדים בלי כסף, אנחנו עברנו כל מה שבחסי, לא שלמתי אותנו! תגיד מה? יעדה בחונשים. חונוש, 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 חונוש. שלום מדינת ישראל. אנחנו עכשיו בהפגנה בדניה ציבוס. לא משלם חודש וחצי. אנחנו מחכים, עובדים בלילה עד 9-10, לפעמים שעה 1. אנחנו לא מגיע בבית בשביל ילדים. אנחנו עושים כסף שלנו. בישראל, חוק מה אומרים? לא רק בשביל דניה ציבוס. דניה ציבוס רק עושים גנבים. רק גנב, רק גנב. אנחנו עושים כסף שלנו. אנחנו סך הכל באים לפרנס משפחה שלנו, אנשים גנבים, לא נשלם כסף שלנו חודש וחצי, כל אחד יש לו חובות, כל אחד יש לו שכירות, חשמל, משלמים ארנונה, אין לנו מה לשלם, אין לנו מה לאכול. אנחנו רוצים לעשות הפגנה לדני סיבוס, פה נמצאים בשוהם, חודש וחצי לא שילם לנו כסף, פה כמעט 40 פועלים נמצאים פה, לא קיבלו כסף, לא מתייחסים איתנו, אנחנו נלך פחוק עד הסוף איתם, עד שיתייחסו עלינו. שמסתכלים, אנחנו לא פריירים, אנחנו רזים אחר הכסף שלנו. חוק אומר, עבדת תקבל. אנחנו רוצים ללכת לפי חוק, לקבל כסף שלנו. אם זה דני סיבוס, אנחנו בן אדם. אני לא אתן פרנסה שלי שדני סיבוס יקבל אותו. אני אלך איתם עד הסוף. חדשות, עיתונים, בית משפט, הכל. 40 איש פה. אנחנו רזים אחר הכסף שלנו, לא מוותרים על השקל אגורה לאף אחד. כסף! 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 Bakın, bakın, bakın.